בימת שיר. ספר שירים ראשון לאלי כהן, פרנויה, שם הספר, ויקרא מתוכו זוהר סדן. אגירה. בבקרים אני מחטט ואוגר משפטים עזובים מעיתונים ישנים, כמו חולה במחלת ה-OCD, והם כנמרים זקנים בסוגר מחפשים פרצה להשתלט על נשמתי לפני הופעת הקרקס האחרונה. מילים אני שומר בארנקים התלויים על צווארי, כמו הסימונים לשעת צרה, ולפעמים כל צלצולם מזכיר לי את ימי ילדותי. והאותיות, האותיות השחורות, התלושות, השדופות, שרק לפני רגע בוטרו הלומות, רוקדות לפניי בחלומי, מתחננות. בוא הצל אותי, והבחירה לא בידי. קבצים. קבצים, קבצים, הם זוחלים אליי בלילות, מתארגנים בשיירות, מחכים בנקודת הכינוס, וכשניתנה פקודת ההורדה, הם מתפזרים לתוך הדיסקים השחוקים שלי, עמלים בחריצות שלא על מנת לקבל פרס. ובאשמורת האחרונה אני עובר סריקה מערכתית, מעודכן לעוד יום חדש. ואני חולם על המבחן האחרון בכיתה י"ב שכבר כמעט יובל שנים יש לי 10 דקות להתכונן. והם עושים בי כרצונם, ואני מתמסר להם, כמו פיל חכם שכבר מזמן התייאש להניס זבוב טרדן. סוף הניסוי. בקרוב, אולי בעוד 100 שנה, אולי 1,000, אולי 100,000, אבל בקרוב על פי מונחים שונים משלנו, ואולי אתמול. תתכנס מועצת המנהלים של היקום הזה, ותדון בשאלה אם הניסוי הזה שהתחיל לא מזמן בנוגע ליצורים האלו עם זוג הרגליים שלמדו גם לדבר, האם הניסוי הזה אמור להימשך? ייתכן שיהיו כמה בעד, אך הרוב יתנגדו. צריך להשמיד את היצור, תהיה הדעה הכללית, שעסוק רוב זמנו באגו שלו ופועל נגד חוקי הטבע. הם ידונו בשאלה כיצד כדאי וראוי לסיים את הניסוי. מספר דרכים שנוסו בעבר בהצלחה יעמדו לרשותם. תיתכן גם דרך מתקדמת יותר, כמו למשל השמדה עצמית בעזרת טכנולוגיה של היצור עצמו. לאחר חיסולו יתכנסו שוב. על הפרק ניסוי חדש עם יצור חדש. אם הייתי אלוהים, הייתי מיד מתפטר, וממנה את עצמי לסגן של אלוהים, עם מלוא הסמכויות וכל הכוחות, אבל ללא האחריות. והייתי יושב לי באיזה בר נידח באמצע המדבר, על כוס בירה או חצי בקבוק יין, תופס ראש טוב, ללא דאגות, נכנס לשירותי אנשים, מביט במראה וצועק בדממה, יש אלוהים. פרנויה, ספרו של אלי כהן, יליד 1955, יצא בספרי עיתון 77 בעריכתה של סמדר שרת במרס 2015. קרא זוהר סדן, בימת שיר.